מה המצב חברים? היום אני עומד להראות לכם קסם ממש מטורף וגם איך עושים אותו. אז הקסם הוא ממלאך ממש ממש טוב. תראו, אתם רואים את השיפור? איך אני עושה את זה? דורת הכי חשוב לעשות את זה כדי... רוצים לדעת איך לעשות את זה? כדאי שתתחילו ללמוד. אז לפני שאני עומד לעשות את זה, כדי שתתנו בלייק ובמנוי, אני מחכה שתתנו. מחכה, תתנו, תתביישו. טוב, עכשיו אני עומד לראות איך לעשות את הקסם הזה. זה לא פה? אז בואו נראה לכם רק איך אני עשיתי את זה. אתם רואים השיפוט כאן? אני אראה לכם רק איך זה זה. אתם רואים? אני שיפוד הוא ככה. יש לי סלוטייפ. אוקיי? אז כל מה שצריך זה סלוטייפ. הנה שיפוד. קיסם, כל דבר אפשר. מקל כזה. סלוטייפ. קיסם וסלוטייפ קטן. מדביקים את הסלוטייפ ככה מעל השיפוד וככה. עכשיו מדביקים את זה כאן למאחורי האגודל, שזה יהיה ככה. ואז ברגע שאני מקפל את האגודל ככה, השיפוט כאן, ואז אני עושה ככה ולא רואים את ה... את הסלוטייפ. הכי, הכי טוב זה לעשות את זה עם סלוטייפ שרקוף. הנה אתם רואים? ככה אני תופס. ברגע שאני פותח אני אעשה את זה לאט. הנה אני פתחתי. ונעלם. אני עושה אופ. ותופס. ובגלל שזה מהיר לא רואים את זה. הבנתם? ראיתם? זה פה? זה נעלה. אז הכי טוב לעשות את זה. יאללה ביי. תנו בלייק ובפעמון ויאללה ביי.